אז עד כה למדנו על אנרגיית גרביט... גרביטציה, או אנרגיה פוטנציאלית, אנרגיה קינטית, אנרגיה אלסטית. דיברנו גם על המשוואה הזאת, ועכשיו אני רוצה להראות איך האנרגיות האלה עוברות מאחת לשנייה. איך האנרגיה הפוטנציאלית הופכת להיות אנרגיה קינטית, והופכת להיות אנרגיית קפיץ, או אנרגיה אלסטית. אז נניח נסתכל על, על המצב הבא. יש לי איזושהי מסה מעל איזשהו קפיץ, המסה נמצאת במנוחה ועכשיו אני אשחרר אותה. עכשיו אני רוצה לראות איך שלושת האנרגיות עוברות מאחת לשנייה. אז יש לי כאן בירוק אנרגיית גרביטציה, זו האנרגיית הזאתי, בכחול אנרגיית מהירות או אנרגיה קינטית, זו המשוואה הזאת, וכאן בכתום, תכף אנחנו נראה את האנרגיה האלסטית, האנרגיה שרשומה לנו כאן בכתום. אז אם אני משחרר את הכדור שלנו, אנחנו בעצם נראה את המצב הבא. הכדור... ייפול למטה, אנרגיית הגובה תלך ותרד, יהיה לי יותר ויותר אנרגיית מהירות, ואחר כך תהיה לי אנרגיה אלסטית, ובסוף התהליך יחזור חזרה למצב ההתחלתי, ואני אגיע שוב לשיא הגובה שממנו התחלנו. בואו נראה את זה שוב. נניח שירדתי איזשהו גובה כזה, מה שיקרה, אני אאבד חלק מאנרגיית הגובה, וירוויח אנרגיית מהירות. ככל שאני אפול יותר, אני אאבד יותר אנרגיית גובה וירוויח יותר אנרגיית מהירות. עכשיו, למשל, כשאני במקום הזה, אז יש לי איזושהי אנרגיית מהירות על כל הגובה שאיבדתי, שימו לב שכל אנרגיית הגובה שאיבדתי תהפוך לאנרגיית מהירות. עכשיו, נשארה לי גם אנרגיית גובה, הרי יש לו עוד לאן ליפול, ועכשיו, הנפילה הבאה, תוריד את אנרגיית הגובה, תוריד גם קצת מאנרגיית המהירות ותוסיף לי אנרגיה אלסטית. שימו לב, איבדתי בירידה הזאת, איבדתי עוד אנרגיית גובה, איבדתי אנרגיית מהירות והרווחתי אנרגיה אלסטית. סך כל האנרגיות שווה לאנרגיה שהייתה לי בהתחלה. כשאני מגיע לנקודה הנמוכה ביותר, מה שיקרה, לא יהיה לי אנרגיית גובה, לא תהיה לי אנרגיית מהירות, וכל האנרגיה תהפוך להיות אנרגיה אלסטית. עכשיו סיימנו בעצם חצי מהתהליך, ועכשיו התהליך מתרחש בכיוון ההפוך. כל האנרגיה האלסטית תהפוך להיות אנרגיית מהירות ואנרגיית גובה. ככל שהקפיץ משתחרר, יהיה לי פחות אנרגיה אלסטית, יותר אנרגיית מהירות. ברגע שעזבתי את הקפיץ, אנרגיית המהירות תלך ותרד, ואני ארוויח אנרגיית גובה עד שאני אגיע לשיא הגובה שממנו התחלתי. אז זה הרעיון. של גלגולי אנרגיות, אני מקווה שזה היה ברור. אנחנו עדיין לא מדברים על איבוד אנרגיה, אנחנו לא מדברים על מה קורה אם יש לי חיכוך, אז מבחינתנו התהליכים האלה בעצם מתרחשים לנצח, גובה יהפוך למהירות ולאנרגיה אלסטית, שתחזיר אותו חזרה למהירות, וכביכול המצב הזה בעצם ימשיך לנצח, כדי להפסיק אותו אנחנו נצטרך חיכוך, ועל זה אנחנו נדבר בהמשך.